שלום חברים, קנרי, כמאמן האישי שלכם להצלחה באנגלית. אני מקווה ששלומכם טוב, שאתם קצת ככה מתנתקים מדי פעם מהחדשות ובאמת יוצרים. ליצור זה דבר מאוד מאוד חשוב. ליצור, לעשות משהו מהלב, מאוד מאוד חשוב. זאת תרפיה הכי טובה. השיעורים האלה נועדו לאנשים שכבר יש להם בסיס של אנגלית. ועוד, זה גם נועד לאנשים שאוהבים להבין דברים לעומק, כי אנחנו ממש מתאמצים להבין מה כל מילה אומרת, למה המשפט הזה בנוי מסיבה דקדוקית בצורה כזאת ולא בצורה אחרת. כמובן שאנחנו מנסים לעשות את זה ברמה כלילה, לא להכביד עליכם יותר מדי, אבל עדיין זה עבור האנשים שאוהבים להבין דברים לעומק. ואם זה לא נראה לכם, זה ממש בסדר. יש גם מקומות אחרים, וזה ממש בסדר. גם לא להיות מנוי לערוץ הזה, וגם לצאת, ופשוט תעשו מה שכיף לכם, מה שטוב לכם. אני מאמין שיש הרבה דרכים לשיפור אנגלית, אבל אני בטוח שמה שחייב להתקיים שם, באיזשהו אופן, זה קריאה, האזנה ודיבור. כלומר, אם אדם רוצה להתקדם באופן יציב, הוא צריך לקרוא, צריך להאזין וצריך לדבר. והמטרה שלי כשאני לוקח תלמיד, מעבר לזה שאנחנו עושים מסגרת, ומעבר למה שאני מלמד אותו, זה גם להראות לו או לה איך ללמוד באופן עצמאי. כי רוב העבודה זה על התלמיד בלימוד שפה. אז בואו נמשיך. אז תקליקו בבקשה, מתחת לסרטון הזה יש לכם הפנייה לחומרי לימוד, יש קישור, שחומר הלימוד הנוכחי שלנו זה המאמר הזה, The Surprising Benefit of Going Through Difficult Times, כלומר היתרון המפתיע של לעבור דרך זמנים קשים. ומי שרק הצטרף אלינו ולא היה בשיעורים הקודמים, אני אזכיר לכם, אני אתן לכם פשוט תקציר, הם מדברים פה, על כך שאם אנחנו עובדים נכון עם החוויות הקשות שלנו, אנחנו יכולים בעצם להפיק מזה תועלת ולהבין הרבה מאוד דברים על עצמנו ועל החיים ולצאת יותר מחוזקים. אז המאמר הזה הוא בעצם מצטט הרבה פסיכולוגית בשם משפחה שלה זה מרגן. ובואו נראה מה היה התקציר. אז קודם כל ליצור משמעות. שכשקורה לנו משהו קשה, אנחנו יכולים לשאול את עצמנו את השאלות, Who am I? What really matters to me? כלומר, מה ממש חשוב בשבילי? What do I want my life to be about? איך אני רוצה לבנות את החיים שלי? ואז, ברגע שאנחנו מתוך החוויה הזאת, שואלים את עצמנו את השאלות האלה, ושואלים באמת לעומק, אז אנחנו יכולים באמת לבנות חיים חדשים שהם יותר טובים ויותר יציבים, יותר מחוברים ללב שלנו. ואז הייתה לנו כותרת משנה, metabolize the event, זה כאילו להקל את האירוע, כלומר להכניס אותו לדם שלנו, והכוונה פה זה עד כמה חשוב לא להדחיק את הרגשות שיש לנו לזה, אלא או לדבר עם זה, לדבר על זה עם אנשים אחרים, ואפילו היא אומרת פה, give yourself time and space to feel what you're feeling, cry, grieve. Grieve זה כאילו תהיה בצער, כן? כי grief, עם F בסוף זה צער, זה בא מאותו שורש. אוקיי, ואפילו go to a secluded spot outdoors, פשוט תלך למקום מבודד מחוץ לבית שלך and let out a primal scream of anger, ופשוט תצעק את הצעקה הראשונית הזאת של כעס. אוקיי, וזה אנחנו גם קראנו. מי שרוצה לקבל ככה תמונה כללית על המאמר הזה, פשוט תלכו לשיעורים הקודמים. פה אני רק נותן תקציר למצטרפים החדשים. ואז הייתה לנו כותרת משנה, Cultivate a Coping Strategy. Coping זה התמודדות, כלומר, תפתח את אסטרטגיית ההתמודדות. והיא מדברת פה על טכניקה של כתיבה אקספרסיבית, שזה כאילו expressive writing, שאתה מבטא את עצמך דרך כתיבה, או היא גם דיברה על affirmations, אתם רואים another strategy, affirmations, אפרמציות זה אמרות שאדם חוזר על עצמן, אמרות חיוביות.
אוקיי חברים, ואנחנו הגענו עד לפה, עד לתמונה הזאת, אז תמצאו את זה, ואנחנו ממשיכים. וחברים, אני מסתכל כרגע ואני רואה שאנחנו עומדים לסיים את המאמר היום. אז יפה מאוד, כל הכבוד. והתת כותרת האחרונה במאמר הזה אומרת ככה: Prioritize self-care. Prioritize זה אומר תעדיף, מהמילה priority, priority העדפה. Prioritize, תעדיף, self-care, כלומר טיפוח עצמי, self-care. Self-care, according to Mergen, can help us heal. According to, כבר היה לנו את זה מלא, בהתאם ל. כלומר, טיפוח עצמי בהתאם למרגן, הפסיכולוגית הזאת, can help us heal, יכול לעזור לנו להבריא. When we do something that makes us feel good in a healthy and constructive way, it can improve our mindset. משפט יפה. איזה מילים יש לנו פה? Improve זה אומר לשפר. Mindset זה כמו הלך רוח שלנו. כלומר, when we do something, כשאנחנו עושים משהו that makes us feel good, שגורם לנו להרגיש טוב, in a healthy and constructive way, באופן בריא וקונסטרוקטיבי, כאילו בונה, constructive זה בונה, it can improve our mindset, זה יכול לשפר את הלך הרוח שלנו. אז מה יש לנו פה? יש לנו פה makes במשמעות של גורם ל. אז make, פועל make, לעשות, להכין, לגרום ל, להפוך. ויש עוד הרבה. אבל תזכרו את מה שאמרתי, אלה הפירושים שיספקו אתכם ברוב המקרים של מילה make. וconstructive זה בונה, בונה. ממשיכים. And there is the additional benefit that often in times of crisis, we feel powerless because there may not be anything we can do. אוקיי, אני רוצה להקדים ולומר שמשפט הזה, מבחינת המסר שהוא מעביר, הוא לא בנוי הכי טוב בעיניי. כי למעשה, כי הם אומרים פה שיש יתרון נוסף, ואז הם נותנים בעיה, ואת היתרון עצמו הם נותנים במשפט הבא. אבל אנחנו נתרגם ותנסו לתפוס את חוט המחשבה. אני גם אסביר לכם את זה במילים פשוטות. אז בואו נעבור קודם כל על האוצר מילים. In times of crisis, crisis זה משבר, כלומר בזמני המשבר. Powerless, כמו חסר כוח או חסר עונים. אז מה בעצם הם אומרים פה? אז אוקיי, הם אומרים פה ככה. And there is the additional benefit. ויש יתרון נוסף. That often in times of crisis, we feel powerless. שלעיתים קרובות, בזמני המשבר, אנחנו מרגישים חסרי כוח. Because there may not be anything we can do. בגלל שעשוי שלא להיות משהו שאנחנו יכולים לעשות. בגלל זה גם אמרתי לכם שהמשפט הזה הוא לא בנוי כי זה לא יתרון, כן? היתרון הוא במשפט הבא. אבל אתם תכף תבינו. רק רציתי להגיד לכם ש-there may not be, הייתי מתרגם את זה לעברית, אולי לא יהיה, או אולי אין. אולי אין. כלומר, there may not be anything, אולי לא יהיה שום דבר. אז אני אקריא לכם שוב את המשפט הזה, ואז נעבור למשפט הבא, ששם בעצם זה היתרון. And there is the additional benefit that often, in times of crisis, we feel powerless because there may not be anything we can do. ויש יתרון נוסף שלעיתים קרובות בזמני המשבר, אנחנו מרגישים חסרי כוח שעשוי שלא להיות או שאולי לא יהיה משהו שאנחנו יכולים לעשות, או אולי לא יהיה שום דבר שאנחנו יכולים לעשות. Taking care of ourselves is one thing we can have control over, and we can feel confident we are doing our best to take care of ourselves.
of our self. זה שתי מילים נפרדות, אני עוד מעט אסביר לכם מה הכוונה. אוקיי, ואז הם נותנים בעצם, אז מה היתרון בזה? זה לא היתרון שאנחנו חסרי כוח, היתרון ש taking care of ourselves, כלומר לטפח את עצמנו, is one thing, הוא דבר אחד, we have control over. To have control over זה כאילו להיות בשליטה על משהו. כלומר בהקשר הזה, we have control over, שיש לנו שליטה עליו. כי over זה על משהו, בהקשר הזה, שיש לנו שליטה עליו. Confident זה אומר בטוח. We're doing our best. זה ביטוי שאומר אנחנו עושים כמיטב יכולתנו. To take care of ourselves. כדי לטפל. עכשיו שימו לב, פה זה משהו מעניין. כי עיקרון, לטפל בעצמנו זה to take care of ourselves. אם זה קודם כל זה אמור להיות במילה אחת. וזה אמור להיות עם V-E-S בסוף. נכון? Taking care of ourselves. אבל פה הכוונה היא קצת שונה, כי פה הם מדברים לטפח את העצמיות שלנו, את העצמי שלנו, כי self, S-E-L-F, באנגלית זה עצמי, או העצמיות. ו-our זה שלנו, אז בגלל זה פה, to take care of ourselves, זה לא אומר לטפח את עצמנו, אלא לטפח את העצמיות שלנו. אוקיי? אז אני מקריא לכם את זה שוב, את כל המשפט. Taking care of ourselves is one thing we have control over and we can feel confident we are doing our best to take care of ourselves. לטפח את עצמנו זה דבר אחד, הדבר היחיד בהקשר הזה, שיש לנו שליטה עליו. ואנחנו יכולים להרגיש בטוחים שאנחנו עושים כמיטב יכולתנו לטפל בעצמיות שלנו. כלומר, במילים פשוטות, הרעיון בשני המשפטים האחרונים שיש יתרון נוסף, יש יתרון נוסף בטיפוח עצמי, וזה שזה בעצם הדבר היחיד פחות או יותר שאנחנו מרגישים שיש לנו שליטה עליו, כי אין לנו שליטה על דברים אחרים. ואנחנו ממשיכים. הם ממשיכים על בעניין של טיפוח עצמי, כי הם אומרים one way to do this. One way to do this. עכשיו, מה זה this? This זה אומר זה. זה חייב להתייחס למשהו שדיברו עליו קודם. לכן, one way to do this, דרך אחת לעשות את זה, כלומר לטפח את עצמנו. One way to do this is to start working towards new goals and dreams. Towards זה לכיוון של. זה גם יכול להיות כלפי, דרך אגב. אני יכול לשאול אותך, נניח, או אותך, what's your attitude towards this situation? כלומר, מה היחס שלך כלפי המצב הזה? אבל she's running towards me. היא רצה לכיוון שלי. אז זה גם יכול להיות לכיוון וגם יכול להיות בכיוון. One way to do this, דרך אחת לעשות את זה, is to start working towards new goals. זה להתחיל לעבוד בכיוון של מטרות חדשות and dreams, וחלומות חדשים. המילה new שייכת פה לשניהם, גם goals וגם dreams. New goals and dreams, מטרות וחלומות חדשים. Small daily action steps can give you that sense of purpose and progress and structure that you need. Step זה צעדים. Action steps, הייתי מתרגם את זה בתור צעדים מעשיים. Daily זה יומיומי. כלומר, small daily action steps, הצעדים המעשיים, היומיומיים הקטנים. Sense זה תחושה. כלומר, sense of purpose. זה אומר תחושה של מטרה. עכשיו, sense of, בעיניי, איך שאני מפרש את זה, זה מתייחס פה גם לפרפוס, גם לפרוגרס, שזה התקדמות, progress, וגם לסטרקצ'ר, שזה מבנה. כלומר,
sense of purpose and progress and structure, הייתי מתרגם את זה בתור תחושה של מטרה, ותחושה של התקדמות, ותחושה של מבנה או מסגרת. אז בואו נראה איך כל זה מתיישם במשפט הזה. Small daily action steps can give you that sense of purpose and progress and structure that you need. הצעדים המעשיים היומיומיים הקטנים יכולים לתת לך את אותה תחושה של מטרה והתקדמות ומסגרת שאתה צריך. כלומר, התחושה שייכת לכל שלושת הדברים האלה. Remember, אנחנו ממשיכים, remember to reach out for extra support during this time. There are people who will be there for you. And there are those who have been through something similar, who can share their perspective and encouragement. זה משפט די ארוך, בואו נתחיל לעבור עליו. Reach out for, זה אומר לגשת ל או לפנות ל. כלומר, reach out for extra support, זה אומר לפנות לתמיכה נוספת. Extra זה אומר נוסף. During במהלך, there are זה ישנם. There is ישנו. There are ישנם. כלומר, there are people, ישנם אנשים. Who, אם זה לא משפט של שאלה, זה לא מי, אלא ש. כלומר, there are people who, ישנם אנשים ש. will be there for you. זה ביטוי כמו בעברית, שיהיו שם בשבילך. And there are those בהקשר הזה זה אלה. Those who, אלה ש. have been through, זה ביטוי שאומר עברו. כלומר, עברו. have been through something, עברו משהו. Similar זה אומר דומה. כלומר, אם מדברים על אנשים who have been through something similar, שעברו משהו דומה. Share זה לשתף. Perspective זה נקודת מבט. Encouragement זה עידוד. אז בואו נראה איך כל זה מתיישם במשפט הארוך הזה. Remember to reach out for extra support. תזכור לפנות לתמיכה נוספת during this difficult time. במהלך הזמן הקשה הזה או התקופה הקשה הזאת. There are people who will be there for you. ישנם אנשים שיהיו שם בשבילך. And there are those who have been through something similar. וישנם אלה שעברו משהו דומה, who can share their perspective, שיכולים לשתף את הנקודת מבט שלהם, and encouragement, ואת העידוד. אני הייתי אומר שהמילה there שלהם מתייחסת פה לשניהם, גם לפרספקטיב, גם לנקודת מבט וגם לעידוד. כלומר, הם יכולים לשתף או לחלוק איתך את נקודת המבט והעידוד שלהם. הייתי מתאים את זה לשניהם. אז עוד פעם, אני אקריא לכם, זה משפט ארוך, מקריא לכם את כולו. Remember to reach out for extra support during this difficult time. There are people who will be there for you, and there are those who have been through something similar, who can share their perspective and encouragement. תזכור לפנות לתמיכה נוספת במהלך התקופה הקשה הזאת. ישנם אנשים שיהיו שם בשבילך, וישנם אלה שעברו דרך משהו דומה, שיכולים לחלוק את נקודת המבט והתמיכה שלהם. במשפט האחרון למאמר הזה, And if you find yourself stuck and struggling, don't hesitate to reach out to your physician for professional help. If needed. Find yourself, זה כמו בעברית, מוצא את עצמך. Stuck, זה תקוע. Struggling, זה כאילו נאבק. והנאבק פה זה לא בקונוטציה חיובית, לא בהקשר חיובי, אלא כמו כאילו לא נלחם ואין לזה מוצא. זה לא מוצא. Hesitate זה להסס, כלומר don't hesitate זה אל תהסס.
reach out to כבר היה לנו, האמת היא ש reach out for זה לפנות ל, ו reach out to זה לגשת ל, זה טיפ טיפה שונה. physician זה רופא, if needed זה ביטוי שאומר אם יש צורך. אז המשפט הזה אומר, and if you find yourself stuck and struggling, don't, אז אם אתה מוצא את עצמך, ואם אתה מוצא את עצמך תקוע וכאילו נאבק יותר מדי, don't hesitate, אל תהסס, to reach out to your physician, לגשת או לגשת לרופא שלך, או לפנות, גם ניתן לתרגם, לפנות לרופא שלך, for professional help if needed, עבור עזרה מקצועית אם צריך. אוקיי, אז עוד פעם אני אקריא לכם, and if you find yourself stuck and struggling, don't hesitate to reach out to your physician for professional help if needed. ואם אתה מוצא את עצמך תקוע ונאבק, אל תהסס לפנות לרופא שלך עבור עזרה מקצועית אם צריך. רק אני רוצה להוסיף מעצמי שהרבה מאוד מהרופאים לצערי הם מאוד ממהרים לתת לאנשים כדורים פסיכיאטריים שהורסים אותם בסופו של דבר. אז כשמדברים על העצה האחרונה, הייתי לוקח את זה, הייתי כן מפנה לי, פונה לי איש מקצוע, אבל שיודע מה הוא עושה, שלא ממהר לרשום פתרון תרופתי, רק במקרים אולי הכי קיצוניים. אוקיי, אז זהו חברים, אנחנו סיימנו את המאמר הזה, היה מאמר יפה. עכשיו נשאר לנו עוד בערך 10 דקות עד סוף השיעור, אני הייתי רוצה לחזור אתכם על לתחילת המאמר ורק לעבור על אוצר מילים, לעבור על אוצר מילים שימושי שיכול לשמש אתכם. אוצר מילים חדש שלמדנו פה, אז למדנו מילה benefit, שזה אומר יתרון. למדנו את המילה divorce, שזה גירושים, שאני לא מאחל לאף אחד. למדנו את המילה navigate, שזה כעיקרון זה להתמצא בשטח או לפלוס את דרכך בשטח, אבל בהקשר הזה זה פשוט לעבור דרך משהו, כי הם השתמשו ב-navigating the teen years, לעבור דרך זמני תקופת הנעורים. מה עוד למדנו? למדנו ביטוי become hardened by, זה אומר להקשות את ליבנו, כלומר כי מדברים פה על תקופה קשה, שאנחנו יכולים to become hardened by it, כלומר שזה יקשה את ליבנו, אבל בעצם המאמר הזה המטרה שלו להגיד לנו איך לא לעשות את זה, איך להישאר רגועים ולבנות את החיים שלנו מחדש. אוקיי, מה עוד למדנו? anxiety, לחץ, מילה שימושית, tough, קשה, כלומר tough times, תקופה קשה. ignore, גם מילה שימושית, להתעלם. מה עוד? אוקיי. resilient, זה אומר גמיש, או כאילו מוכן להגיב למצב, במשמעות הזאת, to stay resilient, כאילו להישאר בנכונות להגיב, לא להישבר, זה הכוונה, משהו שהוא resilient. ו-resilient זה גם יכול להיות גמיש או חזק, כשמדברים על חומר כלשהו. מה עוד למדנו? aspects, אוקיי, אספקטים, היבטים, זה יש את זה גם בעברית. term זה מונח, term זה מונח. מה עוד היה לנו מעניין? sense, למדנו תחושה, גם מילה שימושית. desire זה רצון, transition מעבר, creature יצור, זה היה בהקשר mythical creature, היצור של מיתוס, היצור המיתולוגי. obstacles מכשולים, גם מילה יפה. ואז אמרנו שיש לנו את המילה believe, שזה להאמין, אבל אמונות זה beliefs, עם F בסוף, ופה זה עם S ברבים. earthquake זה רעידת אדמה, ו-foundation זה אומר יסוד של משהו.
מה עוד היה לנו? אוקיי, והייתה לנו פה מילה rubble. rubble זה כמו הריסות, אז משהו שהוא reduced to rubble זה אומר שהוא כאילו ירד להריסות או נהרס. אוקיי, ואז הייתה לנו מילה attention, שזה תשומת לב. והייתה לנו מילה, היה לנו פה ביטוי take משהו for granted. take for granted זה אומר לקחת כמובן מאליו. בהקשר הזה זה היה take certain aspects of our lives for granted. לקחת היבטים מסוימים של החיים שלנו כמובנים מאליהם. ואז למדנו identity שזה זהות. ומה עוד היה לנו? ואז אמרנו שבמקום המילה build, לבנות, אנחנו יכולים להשתמש במילה construct. כמו בהקשר הזה, construct a new foundation, לבנות יסוד חדש, בסיס חדש. וגם, from the ground up, למדנו את הביטוי הזה, זה סוג של ביטוי, וזה אומר מהתחלה. כלומר, כשהם בונים משהו, כי מדברים פה בעצם על בנייה של חלקים מסוימים של החיים שלנו. אז זה מה שהיה לנו. היה לנו את הביטוי rather than, וזה אומר ולא, כמו I would like coffee rather than tea. כלומר, אני הייתי רוצה קפה ולא תה. למדנו את המילה values, שזה ערכים, כמו ערכים שיש לבן אדם. ומה עוד היה? redefine זה אומר להגדיר את עצמך מחדש, כי define זה להגדיר. פה מדברים על redefining ourselves, להגדיר את עצמנו מחדש. explore גם היה לנו, זה לחקור. metabolize, אתם יודעים אולי מה זה מטאבוליזם, זה חילוף חומרים, אבל בהשאלה, כן, במובן המטאפורי יותר, metabolize the event, כלומר לעכל משהו, להכניס את זה, כאילו לאבד את זה בעין. ומה עוד היה לנו פה? avoid זה להימנע מ, גם מילה שימושית. berry, מילה שקוראים אותה באופן שונה ממה שכותבים, berry, זה אומר לקבור או כאילו להסתיר בהקשר הזה, כי מדברים פה על רגשות. כאילו לקבור את הרגשות שלנו, זה די כמו בעברית. prevent, זה למנוע, ולמנוע ממישהו לעשות משהו, אנחנו אומרים prevent, אחרי זה את השם של בן אדם, אחרי זה from. לדוגמה, I want to prevent her from doing it. אני רוצה למנוע ממנה לעשות את זה. כלומר, אחרי prevent בשם של בן אדם, או מילים כמו him, her, me וכו'. recommend, להמליץ. ואז היה לנו פה ביטוי setting aside. set aside זה כאילו להגדיר או לפנות. לפנות זמן. setting aside time. ואז למדנו שפרופשיונל זה מקצועי, וטריין פרופשיונל זה ביטוי שאומר איש מקצוע. ואז הייתה לנו מילה גריב, שזה כמו להתאבל על משהו. אז זאת המילה גריב, כאילו זה להיות בצער, להיות באבל, גריב. וגם הייתה לנו מילה סקלודד, שזה מבודד. וספוט זה מקום, כלומר סקלודד ספוט, הייתה לנו פה, זה מקום מבודד. ו-outdoors, מחוץ לבית. וגם היה לנו let out, שזה להוציא משהו, לשחרר משהו. ו-primal זה אומר משהו שהוא ראשוני, משהו שהוא בתולי, ראשוני. אוקיי, וגם למדנו ביטוי work through משהו, זה כאילו לעבור דרך, או ככה כדי להבין את זה לעומק. ואז הייתה לנו מילה cultivate, שזה לטפח משהו. coping בא מהמילה cope, שזה להתמודד. כלומר, coping strategy, אסטרטגיית ההתמודדות. ואז הייתה לנו מילה expressive, שזה בא מהמילה express, שזה לבטא משהו. אז expressive זה כאילו מבטא, זה כאילו שם תואר מהמילה לבטא. אוקיי, למילה אקספרס יש גם פירושים אחרים, אבל בהקשר הזה זה ככה. ואז למדנו שplace, קודם כל reduce להפחית, reducing stress, וplace זה גם יכול להיות למקם, זה לא רק מקום. victim זה אומר קורבן. ומה עוד יש לנו פה מעניין?
למדנו את הביטוי make sense of. Make sense of זה להבין משהו. כלומר, make sense of our experience, זה להבין או להסביר משהו. ואז למדנו גם את הביטוי the silver lining. The silver lining זה הצד החיובי של משהו. The silver lining, הצד החיובי של משהו. ואז למדנו את affirmations, שבעברית זה כמו אפירמציות, שזה משפטים מעודדים קצרים. Phrase זה ביטוי או צירוף מילים, phrase, פה זה ברבים phrases. למדנו resources, משאבים, ולמדנו strength, שזה חוזק, בא מהשורש strong, חזק. אבל כשיש לכם strength, עם T ו-H בסוף, זה חוזק. למדנו ש-overcome זה להתגבר על משהו, ו-reflect זה להסתכל עם מבט לאחור, כלומר להיזכר במשהו, בדרך כלל כדי להבין את זה. מה עוד היה? Overwhelm זה הצפה או להציף, בהקשר הזה זה הצפה ברגשות. ו-doubts זה אומר ספקות. אז מילה doubt זה או ספק או להטיל ספק. וcurrent זה אומר נוכחי, כלומר current difficulty זה הקושי הנוכחי. ולבסוף מה שדיברנו היום, according to זה בהתאם ל, ופה אני לא חושב שהיו לנו איזה שהם מילים, אוקיי, confident זה בטוח, זה מה שהיה לנו היום, מילה מעניינת. והייתה לנו היום מילה structures זה מבנה, ו-encouragement, וזה עידוד. אוקיי, אז זאת מילה חיובית, encouragement, וזה אנחנו נסיים. אני מעודד אתכם, אני רוצה לתת לכם encouragement, ללמוד אנגלית, ובאופן כללי לעשות דברים יצירתיים בחיים, על ידי הסרטונים האלה. אוקיי חברים, אז תודה רבה שהייתם איתי. אם יש לכם כל שאלה בנוגע לאנגלית, אולי לא הסברתי משהו כמו שצריך, אולי יש לכם ספקות בקשר לאיך לבטא מילה מסוימת או מבנה דקדוקי מסוים, פשוט תכתבו לי מתחת לסרטונים האלה, או פשוט מי שמקבל את הסרטון הזה כחלק מרשימת תפוצה, ניתן להירשם דרך אגב באתר שלי, יש לכם קישור למטה, אז אתם יכולים פשוט לענות במייל חוזר, פשוט לכתוב לי מה שאתם חושבים, מה הייתם רוצים לשמוע, כל שאלה בנוגע לאנגלית, יש לי הרבה ניסיון בתחום של הוראת אנגלית, אז אני אשמח לעזור לכם. ואם אתם רוצים לקיים שיעור היכרות ללא תשלום, כדי שנראה בדיוק מה הרמה הנוכחית שלכם, שתקבלו ממני המלצות ספציפיות עבורכם, מה האסטרטגיה שמתאימה לכם בלמידה, מה החומרים שמתאימים לכם. אם תחליטו בהמשך גם לעשות תוכנית איתי ביחד, אז איך אני הייתי עוזר לכם, אז אני עושה שיעור ראשון, ללא תשלום וללא התחייבות, אז כדאי לכם לנצל אם עוד לא עשיתם את זה, ושוב, אתם יכולים למטה, מתחת לסרטון הזה, יש פרטי יצירת קשר איתי, יש שם הפנייה לאתר, ששם יש את כל הפרטים. אז תודה רבה לכם, ושיהיה לכם יום מקסים, אנחנו נתראה בסרטון הבא עם מאמר חדש, הרבה בריאות ורוגע, ביי ביי.